שלום וערב טוב לכל ההורים. תודה רבה שהצטרפתם אלינו לעוד שידור של שניידר עד הבית, כמו בכל יום שלישי בשעה 9 בערב. אני הילה רענן, אני מייסדת את קהילת דיבלופי, מומחיות בהתפתחות הילד, ואני אחת ממנחות הפודקאסט ילדים זה אנחנו של מרכז שניידר לרפואת ילדים, שאני כל שידור ממליצה לגשת לחפש ולהאזין לפרקים המדהימים שיש שם. הערב אני שמחה לארח את דוקטור אביגל שניר, שנמצאת איתנו, היא מנהלת המרפאה לפוסט טראומה במרכז שניידר. אני ודוקטור אביגל נפגשנו כאן ממש כמה ימים אחרי השביעי באוקטובר, שבא עלינו לרעה. כולנו היינו באלם וברמות מאוד גבוהות של חרדה. חיפשנו כלים, חיפשנו מישהו מקצועי לדבר איתו. ואני זוכרת שכשסיימנו את השידור, אז אני כאימא לילדים קטנים ממש הרגשתי שנתרמתי מהשידור הזה. קיבלתי הרבה כלים אז, בתקופה של פחד, של חוסר ודאות. שבועיים שלושה אחר כך הקלטנו פרק מיוחד בפודקאסט ילדים זה אנחנו, וגם שם דיברנו על טראומה ומניעת פוסט טראומה בילדים ובנוער, וזה היה מרתק מאוד. אז אנחנו נעביר את הקישור לפרק בפודקאסט בקבוצות הוואטסאפ שלנו בהמשך הערב, ואני ממש ממליצה להאזין. אבל היום אנחנו סוג של שגרת מלחמה כזאת. הלחץ נהיה אחר, בעיניי לפחות. החרדות, הפחדים, אני חושבת שהם השתנו ברמת העצימות וגם בסוג, סוג החרדה. אבל הם פה, הם איתנו כל הזמן, ובגלל זה אני שמחה על הוובינר הזה, ואני מאוד סקרנית לדבר הערב עם אביגל. אני מאמינה שזה יהיה קצת שונה מאשר בתחילת המלחמה. קיבלנו שאלות מההורים לקראת ההרצאה, עברתי על כל השאלות, סיכמתי ואנחנו נענה עליהן. אני מבקשת, ומזמינה אתכם, להיכנס ל-Q&A ולהתחיל כבר לשרשר לנו שאלות שיש לכם. לאו דווקא בנושא המלחמה, בעצם בשגרה, כמו שאמרנו, אנחנו בסוג של שגרה, אז כל מה שקשור לפחדים, לטראומה, לפוסט-טראומה, מה שיש לכם לשאול, זה הזמן. אני בזמן ההרצאה של אביגל אעבור על השאלות, ובתום ההרצאה אנחנו נשתדל לענות על כמה שאפשר. ולפני שאנחנו עוברים להרצאה, אני רוצה לספר לכם שבשבוע הבא אנחנו ניפגש שוב ביום שלישי ב9 בערב עם דוקטור תמי סטיינברג. היא מנהלת המכון להתפתחות הילד והמכון לנוירולוגיה במרכז שניידר, ואנחנו ניפגש להרצאה בנושא התפתחות הילד, אחד מהנושאים הכי מרתקים שיש לדעתי. היא תדבר איתנו על כל מה שחשוב לנו ההורים לתינוקות ולילדים קטנים לדעת, על אבני דרך בהתפתחות, מה נחשב תקין, למה כדאי לשים לב, נורות אדומות. אז אני מאוד ממליצה, תיכנסו לקבוצת הוואטסאפ שלנו, אנחנו שולחות לשם גם את התכנים שאנחנו בוחרות בקפידה ואת הלינקים, אז מאוד חשוב ככה להישאר בקשר ולא לפספס. וזהו, אבל עכשיו בואו נתחיל. ערב טוב אביגל, מה שלומך? ערב טוב, אני איך בסדר, היום? תודה, אני בסדר, שמחה על האפשרות להיפגש שוב ולדבר, ובאמת כמו שאמרת, לא השתנה הידע בתחום הטראומה בחודשיים האחרונים, אבל אנחנו השתננו הרבה והרגשה שלי והשלב שבו אנחנו נמצאים הוא אחר. אני חושבת שפחות היסטריה, יותר משהו באמת באמת אחר, כאילו שגרת לחץ כזאת, איזה מין מתח כזה באוויר. כן, וככה כשהתכוננתי היום לשיחה שלנו, אז באתי גם עם התחושות שלי כאדם שחי בישראל, כמטפלת, כאימא, שהן שונות, והחלתי להבחין בהבדלים, כי אני זוכרת מאוד את ההתכוננות שלנו לשיחה הזאת לפני חודשיים. אז אני מקווה שנוכל קצת לדבר על השלב שאנחנו נמצאים בו עכשיו. אז רגע לפני שאנחנו מתחילות, אני רק רוצה להגיד, אנחנו עדיין במלחמה, אז במידה ותהיה אזעקה, אני ואביגל כמובן נלך למרחב מוגן, אנחנו לא נסיים את השידור, אנחנו נחזור לשידור, אז לא להתנתק, פשוט נחכה בסבלנות, עד שיהיה אפשר לצאת ונחזור לשידור. וכתבו שאלות, אני בינתיים מסתכלת. אוקיי, באמת למדתי ככה מניסיון העבר, שהשאלות מלמדות אותי המון על מה חשוב ובמה כדאי להתמקד, אז אני אשתדל לתחום את החלק שבו אני מספרת דברים שתכננתי ולהשאיר הרבה זמן לחלק שבו אתם תשאלו, וסביב זה אולי אני אוכל
להגיד עוד ולהרחיב על דברים שהם חשובים ורלוונטיים. נהדר. נתחיל. יש אחרי. רגע. אוקיי. אז היום המלחמה שאחרי המלחמה נדבר על כל מיני דברים שמאפיינים את התקופה הזו. ככה בגלל שאנחנו בפורום גדול ולא מאפשר סיור מוחות ושיתוף, אני משתפת אתכם במקבץ מחשבות, מילים שעלו בפורום דומה של הורים אבל מצומצם יותר. בטח כל מי שמסתכל כאן ברשימה אולי יכול למצוא את עצמו במשהו מכאן, או יכולה להוסיף דברים מהחוויה האישית. מילים שעולות, שעלו בסיור מוחות כזה ועולות כל הזמן בשיח שלי האישי והמקצועי, מדברות על תחושה של מצב מתמשך שלא נגמר, על עייפות, עייפות גדולה ועומס. אנשים מדברים סביב מה שקורה בישראל, סביב המשך של האירועים, על תחושה של ייאוש, לפעמים גם חוסר תקווה לגבי מה העתיד צופן לנו, תחושה שהכל קורה ביחד, יותר מדי דברים שקשה להתמודד איתם, דאגה, דאגה מתמדת לקטנים, לגדולים, לעתיד, אי שקט, ככה שגם כשאנחנו לא עסוקים בהכרח במה שקורה, או במלחמה, יש לנו אי נחת כזאת, אנשים שבדרך כלל יכולים אולי להתרכז לאורך זמן, פתאום מרגישים שפחות, פחות מצליחים להתרכז, פחות מצליחים לעשות אפילו פעולות פנאי אהובות, חרדה קיומית כזאת שלא בטוח איפה נהיה ומתי ומה יקרה איתנו, תחושות ממש פיזיות לפעמים של קיפאון, של תקיעות, הכל נתקע, דברים שתכננו, דברים שהתכוונו להתחיל, מקומות שהתכוונו ללכת אליהם, נתקעו, הרבה כעס, לפעמים אובדן אמון, בכל מיני, אמון בכל מיני מאפיינים שמסביבנו, במערכות, במדינה, אדם ברעהו לפעמים. ולצד זה תחושה שעבר הזמן, כמו שאמרתי לה, ואנחנו כבר לא לפני חודשיים, ואנחנו לפעמים חייבים, חייבים, חייבים לחזור לחיים, לחזור לאיזו שגרה, לחזור לתפקד, גם כשהמצב מאוד מאוד קשה. ולשתף אתכם שאומנם הפרופורציה כרגע היא לא חיובית, אבל בתוך סיור מוחות כזה על מה שקורה עכשיו עולים גם, וטוב שכך, תכנים, מחשבות, רגשות חיוביים, תקווה לשינוי, גילוי שיש לאנשים, לילדים, הרבה פעמים הלקוחות שיש להם, דברים שחשבנו שלא נוכל להסתדר, לא נוכל להתמודד איתם, ואנחנו מגלים שאפשר. יש בתוך הקושי רגעים מרגשים, רגעים של עזרה הדדית, רגעים של חיבור בין אישי, של חיבור לחברה, של חיבור לקהילה, ותחושה שגם בתוך הקושי והכאב יש הרבה התמודדות. ואני חושבת שאוסף הרגשות, המחשבות, התחושות האלה, ובטח עוד רבים שלא כתבתי כאן ומלווים אותנו, נמצאים אצלנו כולם ככה בתערובת. ואולי הדבר הראשון שאני רוצה להגיד היום, ככה להזמין את מי שמקשיב, זה לזהות שבתוך האמירות הכלליות האלה שהכל נורא והכל קשה והמצב נורא, לזהות כל אחד לעצמו מה כואב לו, או מה מדאיג אותה, או מה המקום שהכי קשה בתוך החיים שלנו עכשיו, מעבר לחוויה הכללית הזאת, הלאומית, שהכל קשה ונורא. וכשאני שואלת את זה אנשים, אז אני מגלה שיש דברים מאוד מאוד ספציפיים. יש מי שנמצא באמת בדאגה נוראית לקרוב משפחה כרגע, ויש מי שמתמודד עם אבל במעגלי קרבה שונים, ויש מי שפשוט דואג לילדים, לאופן שבו הם מושפעים מהתכנים שהם רואים, ויש מי שעוד מלפני שהתחילה המלחמה בכלל דואג לילדה שלו, שקשה לה מבחינה חברתית, והקושי הזה לא יסתפר עכשיו, אולי אפילו החמיר כשכולנו בעומס וכשהמערכות החינוכיות עובדות בחצי כוח. אז לזהות מה הכי מפריע לנו בתוך המצב הכללי הזה, ולנסות להסתכל עליו ולחשוב מה אפשר לעשות איתו, זה הכי טוב שאני יכולה להציע בשביל לנסות לנוע מתוך התחושות הלא קשות שאנחנו נמצאים בהם, ואת זה אני אנסה היום
ניסיון לדבר באופן ספציפי על כמה מצבים שאולי אנחנו נמצאים בהם, ואיך דרך ההורות או דרך טיפול אנחנו לפעמים יכולים לנוע מהם. אני אדבר קצת על פחד וחרדה, שהן מילים מאוד מאוד שכיחות, שאני חושבת שמאפיינות החוויה הרגשית של רבים מאיתנו המבוגרים, ובטח של הילדים. אני אדבר גם על טראומה, מהו אירוע טראומטי, ומה ההבדל בין אירוע טראומטי והפרעה. פוסט-טראומטית זה שני דברים שונים. אני אדבר מעט על עזרה ראשונה נפשית, מה הדברים שאנחנו יכולים להציע למבוגרים ולילדים מיד עם הטראומה, מיד עם רגע של קושי ומשבר. התחושה שלי היא שרובנו הפכנו מיומנים, משכילים ומאוד מאוד מתורגלים במתן של עזרה ראשונה כזאת, ואני אקדיש לזה מעט זמן, ואת הרוב של הזמן אני אשתדל להקדיש לחוויה הזאת של המלחמה כאירוע מתמשך ומצטבר, ולמטרות שלנו כהורים בצל המצב הזה ביחס לילדים שלנו. ובסוף אני אקדיש זמן קצר לדבר על סימנים שמצדיקים לדעתי פנייה להערכה ולטיפול, ואיך מתוך נקודת המבט שלנו בשנייד אנחנו רואים שצריך להתקיים טיפול כזה, כדי שמי שכבר אני מקבל עזרה וסיוע יוכל להתבונן ולחשוב האם העזרה שאני מקבל עבור הילד שלי, עבור עצמי, היא מתאימה, אם היא עוזרת, ואם לא, אז לעשות בחינה מחדש של המערכות הסיוע שאנחנו נעזרים בהן. אז בואו נגיד קצת באופן כללי על פחד ועל חרדה. אין ספק שפחד, הרגש הזה שאנחנו נולדנו איתו, ושתינוקות כבר מכמה שעות לאחר לידתם יכולים לבטא, הוא רגש נחוץ בצורה בלתי רגילה להישרדות שלנו בעולם הזה. וההורים במלחמה, בטח בשביעי באוקטובר, הדגימו בצורה הכי נוראית וכואבת כמה הפחד יכל להציל אנשים מאסון. הפחד הוא תגובה גופנית ונפשית לסכנה, לאיום על השלמות שלנו, ובמצב כזה הגוף שלנו, הנפש שלנו, כל המערכות מתכוננות כדי להציל את עצמנו. שלוש תגובות הפחד העיקריות, ה-fight, ה-flight וה-freeze, למרות שבמצב סכנה כזה, במצב איום, יש לנו איבר קטן במוח, הוא נקרא אמיגדלה, הוא אחראי לבחור את תגובת ההישרדות היעילה ביותר, ובאותו רגע של סכנה, אם אני אכנס פה אריה בדלת, או אם אני אהיה בסכנה אחרת, האמיגדלה הזאת הקטנה במוח, היא זאת שתבחר האם אני הולכת להילחם, האם אני הולכת לברוח, או אם אני הולכת לקפוא במקום, כמו שאומרים, לשחק אותה מתה. והתגובות הפחד האלה הרבה פעמים יצילו אותנו ממצבים מסכני חיים באמת. במצבים כאלה מסוכנים, ילדים ומבוגרים מגיבים תגובות פחד חזקות. לפעמים אנחנו נראה רעד, הזעה, כמובן דפיקות לב מועצות, תחושה שקשה לנשום, לפעמים נראה התעלפות, קפיאה במקום, תחושות של חוסר אונים, בכי. אני רוצה להציע שבמצבי סכנה התגובות האלה כולם חלק מהפעילות התקינה והטובה של המערכת הנפשית שלנו, והן באות לסייע לנו לשרוד. החרדה, עוד מילה מאוד שכיחה בימים אלה, מרגישה ונחווית בדיוק כמו הפחד. אנחנו מרגישים את אותן תחושות פיזיות, ומרגישים שאנחנו צריכים ללחום או לברוח או לקפוא במקום, אלא שההגדרה של חרדה היא שכל התגובה הזאת, הפיזיולוגית והנפשית, קורית בהיעדר סכנה ואיום ממשיים כרגע. Okay? ההבחנה בין פחד וחרדה בימינו אנו קשה מאוד, והיא הרבה פעמים מקור להתחלה של שיח טיפולי ושל התארגנות עם מטרות טיפוליות. ועוד מעט אני אדבר קצת על איך אנחנו יכולים להבחין ואיך אנחנו רוצים להתערב. אבל כשאני רגע חושבת על הפחד והחרדה, הרבה פעמים אנחנו בכלל צריכים לזהות שזה מה שאנחנו רואים, בטח אצל ילדים קטנים, שלא, ילדים בכלל, שלא תמיד יגידו לנו, אני מפחד או אני חרד. אז אני רוצה רגע לשתף איך זה בדרך כלל נראה בגילאים השונים, זה משהו כללי, ובוודאי יש דברים יותר ספציפיים שאולי יעלו בהמשך בשאלות. אבל בגיל הרך, כשילדים נמצאים במצב של פחד חרדה, אנחנו בדרך כלל נראה ריבוי בכי, נראה קשיים בביסות באופן כללי, ילדים שיותר בוכים ויותר זועמים, והם גם מתקשים לבסס את התפקודים הרגילים שלהם, כמו שינה ואכילה, ואנחנו נראה שינויים בדפוסים האלה. עוד משהו מאוד מרכזי שנראה בגיל הרך, זה הצמדות להורים. ההורים כמקום בטוח, כדמות ההתקשרות,
ילדים בגיל צעיר וגם בגיל מאוחר יותר במצב של פחד ייצמדו להוריהם. זה לפעמים ייראה כמו רגרסיה התפתחותית. למשל, ילד שכבר יכל ללכת לישון לבד או נכנס לגן בצורה עצמאית פתאום לא יכול. אבל אנחנו רואים את זה כמנגנון בריא של הנפש של הילד שיודע שבעת סכנה הוא פונה למבוגר שאחראי ומטפל עליו. כשילדים גדלים ומגיעים לגיל היסודי, בדרך כלל הפחד מתבטא בצורות קצת אחרות, פחות זועמים, בוכים, יותר שואלים שאלות ומבטאים דאגה סביב המצב. הרבה פעמים נראה ילדים עצבנים, ילדים באי שקט ובאי נחת, ילדים שאין להם בימי שגרה קשיים של קשב וריכוז ופתאום אינם מסוגלים להתרכז בשיעור או במשימה שהם אפילו אוהבים לעשות. ואנחנו נראה הרבה פעמים נטייה להימנעות ולהתחמקות מכל מיני ענייני היומיום. גם עניינים שאינם קשורים לטריגר הפחד. ככה היום יש הרבה מאוד ילדים שאינם חזרו לתפקוד גם כשהמערכות חזרו לתפקד, מתקשים ללכת לבית ספר ולחוגים, להיפגש עם חברים, לפעמים אפילו לצאת מהממ"ד ולשהות במרחב המשפחתי. וההימנעות הזו, עוד נדבר עליה עוד מעט, היא משהו שאנחנו כהורים צריכים להידרש אליו, לשים לב אליו, לזהות אותו ולפעמים לפעול לגביו. כי בסופו של דבר היא לפעמים מביאה להגברה בעוצמות של החרדה, אם נותנים לה להתמיד לאורך זמן. המתבגרים, זה עניין בפני עצמו מאוד מאוד מורכב, הרבה פעמים דווקא הם שיש להם כבר עצמאות, הם הרבה פחות מחוברים באופן היומיומי ותלויים בטיפול של ההורים, אנחנו עלולים לפספס אותם, אנחנו נראה אותם מתבגרים, נמנעים גם מתפקוד, אבל לפעמים גם מתקשורת איתנו, ההורים, אבל כשאנחנו מצליחים לדבר איתם, הרבה פעמים נשמע על דאגה, על מחשבות שליליות שיש להם על העולם, על עצמם, על העתיד, והרבה עזרה שהם צריכים, כדי למרות שהם כבר התרחקו ועצמאים ונראים גדולים ודואגים לעצמם, עדיין בעצם אין להם את הכלים, את המשאבים, את היכולות של אדם מבוגר, לווסת ולהסתגל, הם צריכים אותנו שם. חשוב לי להגיד שבהקשר של פחד, ברוב המקרים, התגובה של הפחד היא זמנית והיא צפויה לחלוף. היא צפויה לחלוף באופן טבעי כשהזמן עובר, כשיש הבנה לגבי מה שקרה, וחשוב להגיד כשהסכנה, כשמקור הסכנה הולך ומתרחק. זה משהו שקשה להגיד אותו על המצב שלנו היום במדינה, וכאן אנחנו מדברים על מצב של סכנה מתמשכת ולכן גם של טראומה מתמשכת. עוד מעט אני אדבר על זה קצת ונחשוב איך בכל זאת אנחנו מוצאים דרך להתמודד במצב שבו הסכנה עדיין כאן, וסיימנו איתה. אני רוצה לשתף אתכם באחד הכלים הראשונים שלנו בטיפול, כשאנחנו מתמודדים עם רגשות, הרבה פעמים יש לנו רגשות מעורבים, הרבה רגשות, כעס, עצב, אכזבה, חרדה. אחד הכלים הטיפוליים הראשונים שאנחנו משתמשים בהם, ואני מזמינה את כל מי שמקשיב, לעשות תרגיל רגע, ולאתר רגש שנוכח, או אצלכם, או אצל הילדים שלכם. אני אקח לדוגמה רגע דווקא לא רגש שלי, רגש חיובי. אני היום לפני הרצאה, חוויתי התרגשות. התרגשות מלדבר, התרגשות מלדבר לפני קהל, רצון להתכונן ולעשות עבודה טובה. ואני רוצה להציע שכל רגש חיובי ושלילי, פחד, חרדה, אכזבה, כעס והתרגשות, יהיה מורכב תמיד משלושה מרכיבים מרכזיים. מרכיב גופני, מרכיב קוגניטיבי, מחשבות, ומרכיב התנהגותי. אז אם אני רגע לוקחת את ההתרגשות שלי לפני השיחה פה היום איתכם, בגוף הרגשתי עלייה של מתח, אולי דופק קצת עולה, כמו שאנחנו מרגישים כשאנחנו מתרגשים ממשהו, קצת לחץ וקצת התרגשות חיובית. המחשבות שלי הלכו לכל מיני כיוונים לגבי איך יהיה, אם זה יצליח או לא יצליח, יבואו אנשים להקשיב או לא, אולי אני אשכח באמצע מה להגיד, כל מיני מחשבות. ובהתנהגות, כתגובה לרגע של ההתרגשות, מה שאני עשיתי זה התכוננתי הרבה. ישבתי ועברתי על המצגת, ובדקתי שאני יודעת מה להגיד. ההתנהגות שלי עזרה לי לווסת את תחושת ההתרגשות הגופנית ואת המחשבות הקצת מדאיגות שהיו לי, ככה שאני יכולה לשבת איתכם פה ולדבר. אני רוצה להציע שכל רגש, בטח כשאנחנו מדברים על הרגשות של ילדים, אנחנו רוצים להבין אותם, יהיה מורכב משלוש המרכיבים האלה, גוף, מחשבה והתנהגות, ושאחד הכלים שלנו כהורים, ובהמשך גם לפעמים בטיפול,
לקחת את הרגש ולחלק אותו למרכיביו, ודרך החלוקה הזו להתחיל בכלל לעשות סדר והיגיון בעל מה ואיך אנחנו הולכים לעבוד. ניתן בהמשך דוגמה. עכשיו אני רוצה להגיד משהו על הטראומה. הפחד והחרדה, תגובות לסכנה. הטראומה בהגדרתה מייצגת פגיעה בגוף או בנפש סביב אירוע שהוא מחוץ לטווח הניסיון האנושי הרגיל. ככה, כדי שאנחנו נוכל להגדיר אירוע כטראומטי, אנחנו מדברים על אירוע שיש בו פגיעה משמעותית בסכנה לחיינו, הפיזית בעיקר. אירוע כזה יכול להיות אירוע טרור, מלחמה, תאונת דרכים, אירועים אחרים של אלימות פיזית או מינית, אירועים רפואיים שונים. זו הזדמנות טובה להגיד שלמרות שהמלחמה תפסה לנו 99% ממשאבי הקשב והאנרגיה, בזמן שהיא קורית מתרחשים עוד ועוד אירועים בחיי היומיום, חלקם טובים, אבל מתרחשות גם טראומות אחרות, תאונות ופגיעות שקורות לצערי בילדים, בכל מיני הקשרים של החיים. אנחנו צריכים לזכור שהדברים ממשיכים לקרות והם צריכים את תשומת הלב שלנו, אפילו כשאנחנו מאוד מאוד מרוכזים במה שקורה במדינה או במלחמה. ככה שגם היום אני מזמינה אתכם לשאול על מגוון האירועים וההתנסויות והמשברים של הילדים שלכם, לא רק על ענייני המלחמה. אחרי טראומה מיידית, אנחנו נראה בדרך כלל תגובה. תגובה היא מה שקוראים לפעמים בחדשות נפגעי חרדה. התגובה היא תגובת פחד מאוד חזקה, רעד, הזעה, דפיקות לב, הרבה הרבה מופעים גם פיזיולוגיים, גם רגשיים, גם מחשבתיים, שכולם הגיוניים ומתאימים, ובמרביתם תהיה השתקמות ספונטנית זמן קצר אחרי האירוע הטראומטי, בהנחה שהסכנה חלפה והילד או אדם מבוגר חזר למקום בטוח ושקט. חשוב להגיד שמהרגע שקרתה טראומה ועד שמתפתחת או לא מתפתחת מה שאנחנו קוראים PTSD, הפרעת דחק פוסט-טראומטית, יש לנו זמן רגיש להתערבות. כדי לאבחן הפרעת דחק פוסט-טראומטית צריכים להופיע סימפטומים מסוימים, וצריך לעבור חודש מזמן האירוע הטראומטי. אנחנו כבר חודשיים אחרי שהאירועים הספציפיים עליהם אנחנו מדברים התחילו. יש כבר אנשים, מבוגרים וילדים, שהם סובלים מ-PTSD, מהפרעת דחק פוסט-טראומטית, אבל יש חלק מאוד גדול באוכלוסייה שעדיין נמצאים בזמן הרגיש להתערבות, שעדיין נמצאים בשלב שאנחנו יכולים לעזור באמצעות צעדים הוריים, חברתיים, חינוכיים, קהילתיים, למנוע את ההתפתחות של הפרעה פוסט-טראומטית אצלם. כשסימפטומים לא עוברים ולא מטופלים לאורך זמן, אנחנו מאבחנים בשלב ראשון מה שנקרא הפרעת דחק אקוטית, ובהמשך כשהסימפטומים מתמשכים אנחנו מאבחנים מה שנקרא הפרעת דחק פוסט-טראומטית, שבעצם נכנסה לספר ההבחנות שלנו, הפסיכיאטרים והפסיכולוגים, רק ב-1980, בעצם אחרי מלחמת וייטנאם. אז ארצות הברית הוצפה בחיילים הלומי קרב, חיילים פוסט-טראומטיים, ויש הרבה תיאוריות על למה דווקא המלחמה הזו בארצות הברית הביאה כאלה אחוזים. התיאוריות בעיקר נוגעות לאופן שבו החיילים האלה התקבלו במדינת המוצא שלהם אחרי הטראומה, מה שמחבר, אני לא אכנס לזה הרבה, אבל זה מחבר אותי לרצון להגיד לכל מי שמקשיב לכם, אבל בכלל לכל מי שמוכן לשמוע, שמה שאנחנו עושים אחרי הטראומה, איך אנחנו מתייחסים לילדים המבוגרים כשהם חוזרים, אם זה מהשבי, אם זה מהקרב, אם זה סתם חוזרים, לא סתם, אם זה חוזרים מבית ספר אחרי תקופה של אזעקות וטילים, איך אנחנו תומכים בהם, איך אנחנו מטפלים בהם, משפיע מאוד על הסיכוי לפתח הפרעה שתלווה אותם לאורך החיים, על פני זיכרון כואב שיזכר, אבל לא יהווה הפרעה נפשית שתלווה אותם בהמשך. אנחנו יודעים ממחקר, זה השקף שאני משתפת פה כרגע, שהגורמים, גורמי הסיכון להתפתחות של PTSD, מתחלקים לשלוש קטגוריות, גורמים של לפני הטראומה, זאת אומרת, מה אפיין את הילד או המבוגר הזה לפני שקרה התאונה, לפני שקרתה טראומה, אם זה מבחינת המצב הנפשי, מבחינת המצב המשפחתי, מה קרה בזמן הטראומה, כמה היא הייתה חמורה, כמה הייתה סכנת חיים. כמובן שהאירועים שקרו עכשיו, בטח לאנשים שהיו בעוטף עזה, בטח למי שנחטף, בטח למי שאיבד קרובי משפחה, גורמי המהלך הטראומה הם מהחמורים ביותר שנראו בעולם.
עוצמת הטראומה, מידת הסכנה לחיים, המשך שלה, מהחמורים ביותר שנראו בעולם. אבל הגורם המשמעותי ביותר, בגלל זה הוא צבוע באדום, זה מה קורה אחרי הטראומה. מה המצב הרגשי והתפקודי של ההורים של הילד? מה מידת התמיכה החברתית שילד, ילדים, משפחה מקבלים? כמה יש הימנעות או התמודדות בהיבטים החברתיים והתפקודיים? והמחקר הזה ועוד מחקרים רבים שתומכים בו מלמדים אותנו שמה שאנחנו עושים בדיוק עכשיו, כשהטראומה קורית או מיד לאחריה, הוא בעל השפעה עצומה על האופן שבו הטראומה תירשם ותהפוך או לא תהפוך להיות חלק מסיפור החיים בצורה מפריעה. אז מה אנחנו צריכים ממש ממש ברגעי החירום? יש ילדים שעדיין נמצאים בהם, יש ילדים שהם כבר אחריהם, ואני אנסה לדבר על השלבים המאוחרים יותר. ברגעי החירום אנחנו צריכים שלושה דברים מרכזיים. הגישות הטיפוליות השונות קוראות לזה בשמות שונים, אבל הכל מסתכם לרעיונות האלה. אנחנו צריכים חוויה של שייכות, קשר והרגעה עם האנשים שמסביבנו. הכי טוב הורים, אבל כשההורים לא נמצאים, וגם זה קורה עכשיו, דמויות מבוגרות, מטיבות ומטפלות. אנחנו צריכים להרגיש, הילדים שלנו וגם אנחנו כמבוגרים צריכים להרגיש לא לבד, ושיש מישהו שדואג לנו ומנחם אותנו. אני חושבת שכהורים זו האינטואיציה הכי ראשונית וטבעית. לפעמים עם מתבגרים צריך לשים עין מיוחדת על זה, בגלל שהם מתרחקים מאיתנו, אנחנו צריכים לרדוף אחריהם ולקרב אותם אלינו, מתוך ידיעה שהם צריכים קשר וקרבה. הדבר השני שילדים ומבוגרים צריכים, זה להבין ולדעת מה קרה להם. ועדיין, עד היום, יש לדעתי לא מעט ילדים ומתבגרים במדינת ישראל, שלא נעשתה איתם ההתערבות הראשונית הזאת, שההורים יכולים בהחלט לעשות, והיא לארגן עבורם את הסיפור של מה קרה לנו סביב הטראומה. הארגון לא חייב לכלול את כל פרטי המידע המזוויעים, אנחנו קוראים לזה אמת רזה, לא הכל חייב להיות שם בפנים, אבל אנחנו צריכים להיות מסוגלים לספר לילדים משהו על מה קרה בעבר, על מה קורה בהווה, איפה אנחנו נמצאים, ואיזושהי מחשבה על מה קורה בעתיד, לאפשר להם להיות במצב של ארגון והבנה לגבי מה שקרה וקורה להם בחיים שלהם. כי החוויה של חוסר הבנה ושל חוסר בהירות היא מאוד מגבירת חרדה וסיכון. הדבר השלישי במודל הזה שלנו, מודל שלם, שייכות, להבין ולדעת ומסוגלות. אנחנו יודעים שבמצבי טראומה וחרדה, אחד המרכיבים המרכזיים והמרכיבים ביותר הינם חוויית חוסר הישע וחוסר האונים. התחושה שאל מול מצב נורא לא פעלתי, לא יכלתי לפעול, לא היה לי מה לעשות, הייתי חסר אונים וחסר יכולת. וכאן יש לנו הרבה יכולת להשפיע על הילדים שלנו ולהחזיר להם, אם עבדה, את תחושת המסוגלות והשליטה בחייהם. אם דרך מתן תפקידים שקשורים ישירות לאירוע שקרה, המון ילדים עכשיו, ילדים ומתבגרים עסוקים בהתנדבות, באיסוף תרומות, בהכנת עוגות, יש להם מה לעשות, יש להם איך לתרום, סביב הדבר הקשה שקרה, יש פה בבניין, יש ילדים שיוצאים לחדר המדרגות עם קופסת הפתעות, לחלק לילדים, כולם שמחים מההפתעות, אבל ילד המחלק הוא הנתרם ביותר, לו יש תפקיד והוא עוזר בתוך המצב. וגם דרך החזרת המסוגלות ותחושת השליטה בחיים הרגילים, ילדים הרבה פעמים במצבי קושי, חוזרים להתעלות, עושים פחות, רוצים שיסיעו אותם, רוצים שיסעו בשבילם, ולפעמים זו האינטואיציה שלנו כהורים, לא להקשות, להקל, לעזור, אלא שאנחנו יודעים שיש חשיבות מאוד גדולה להחזיר לילדים את האחריות ואת התחושה שהם יכולים ומסוגלים בחייהם, זה מאוד מאוד עוזר. אחרי שדאגנו לשלושת הצרכים האלה, אני רוצה לדבר על המצב הייחודי שאנחנו נמצאים בו כעת, מצב של טראומה מתמשכת, קצת כמו שאילה אמרה בהתחלה, אנחנו עברנו משלב אקוטי לשלב שהוא כרגע כרוני, אנחנו לא יודעים מתי הוא יסתיים, והוא מתחיל להיראות ככה שטוח. מצד אחד אנחנו מצופים לחזור לשגרה, ומצד שני אין שגרה מלאה, יש מומחית טראומה בישראל שטבעה את הביטוי השגרת החירום, מצב כזה מביא לעומס גדול ולעייפות, ויש תחושה של פגיעה מתמשכת בביטחון שלנו ובאמון, בחברה, במוסדות שלנו. חוץ מזה שהטראומה מתמשכת היא גם מצטברת,
יש הרבה מאוד משפחות בישראל שחוות טראומה על טראומה על טראומה. אובדן, אבל, דאגה מתמדת לקרובים, סכנה מתמשכת, פינוי ועקירה מהבית. התמהיל של הטראומות משתנה בין משפחה למשפחה, אבל בהרבה משפחות יש תמהיל, יש יותר מאירוע אחד. ודבר אחרון שאני רוצה להגיד, שהטראומה שאנחנו נמצאים בה היא טראומה משותפת. המציאות טראומטית היא משותפת לכל מי שנמצא כרגע במדינת ישראל, וזה מאוד משמעותי, בגלל שכשילד אחד עובר אירוע רפואי או תאונה, הסביבה שלו, שהיא נמצאת בחוסן רגיל, יכולה להחזיק, לטפל, לדאוג, המערכת החינוכית עובדת ביתר, החברים באים ועוטפים, אלא שעכשיו אנחנו נמצאים במצב שלא ילד אחד עבר, כל הילדים וכל המשפחות, ודווקא כשאנשים הכי הכי צריכים את העזרה והתמיכה, המערכות גם חלשות, המטפלים עצמם הרבה פעמים נמצאים במצב של דאגה או של חוסר תפקוד בשגרה, המורים, מערכות המדינה, הדברים, העובדה שהטראומה משותפת לכולנו, הרבה פעמים היא יכולה לנסוח תחושה של שותפות וגורל משותף, אבל גם לייצר חולשה ויכולת לתמוך בפרט. השילוב של כל הגורמים האלה שם אותנו, המבוגרים, ההורים, המטפלים, בתוך המצב המתמשך הזה, עם שתי משימות גדולות בעיניי, וגם ברוב הגישות מיודעות הטראומה שאנחנו עובדים איתם, במבט אל העתיד. ראשית, יש לנו את המשימה לדאוג שמתמשכת תנועה קדימה הלאה. אצל הילדים בחייהם, בשגרת חייהם, תנועה לכיוון התפתחות. ושנית, משימה לא פחות חשובה, היכולת לעודד ולקיים זכירה של מה שקרה, וליצור משמעות מחוויות העבר. ועל שתי המשימות האלה אני רוצה לדבר בקצרה, איך אפשר לעשות אותן בהורות, ומתי אנחנו עוברים ועושים אותם בתוך מסגרת טיפולית כשזה נחוץ. השלב הזה של חזרה לשגרה, קשה בעיקר כשאנחנו עדיין בתוך מלחמה, מחייב עמדה הורית וטיפולית, תומכת ומעודדת להתמודדות. אנחנו הרבה פעמים כהורים נמצאים באיזה מתח, שאנחנו צריכים למצוא איזון בין החמלה שיש לנו כלפי עצמנו וכלפי הילדים, שנמצאים באיזה מין רגרסיה לדפוסים קודמים, ובין הצורך המשמעותי לחזור לתפקוד, להבנה שאם לא נעשה את זה, נשלם מחיר כבד, הילדים ישלמו מחיר כבד. וכאן ההמלצה הכללית היא, מהר ככל האפשר, ובהנחה שהמסגרות עובדות, לחזור למסגרת לימודית, לעבודה, לשגרת בית שיש בלוח זמנים, של ארוחות ושל הליכה לישון, דברים שמאוד מאוד התערבבו בתקופה האחרונה. אנחנו רוצים לעודד ילדים, מתבגרים וגם את עצמנו להיחשף בהדרגה לפעילויות או למצבים שהם מעוררי פחד אבל לא מסוכנים שקשורים בטראומה, כדי להעביר מסר שסכנה, המילה חלפה היא לא מתאימה פה כל כך, אבל הסכנה מאפשרת את החשיפה לאותם דברים. זאת אומרת, אני, למשל, אני אתן עכשיו דוגמה, יש ילד שאנחנו עובדים איתו שהוא מאז שהתחילה המלחמה לא יוצא מהממ"ד למרחב המשפחתי המשותף בשעות מסוימות, סביב שעות עגולות, חצי שעה לפני וחצי שעה אחרי, לא יוצא מהממד, כי אלה השעות המועדות להזעקה. עכשיו, אימנות מסוג כזה, יש בה פגיעה משמעותית באיכות חיים של הילד, באיכות החיים של המשפחה, אבל רוב הדעות, וכולל הוריו וכולל הילד עצמו, מסכימים שהאימנות הזו היא חרדה, היא לא פחד. משום שאין סכנה ממשית ביציאה למרחב המשפחתי בשעות שהן עגולות, כי גם אם תהיה אזעקה ניתן להיכנס לממד בטווח זמן מתאים. ואנחנו נראה אצל ילדים הרבה התנהגויות כאלה, שבהם החרדה כבר תופסת מקום משלה וגורמת להימנויות מעבר למה שהסכנה האמיתית מכתיבה. ושם אנחנו נרצה לעודד חזרה לתפקוד וחזרה להתמודדות. יש לנו הרבה עבודה כהורים לחזק את היכולת שלנו להוביל את הילדים, לא כדי לשלוט בהם או להשתלט עליהם, אלא מתוך ידיעה שהדרך שאנחנו מובילים היא לטובתם. היא לטובתם ומתוך מחשבה על ההתפתחות הטובה שלהם, אפילו אם זה כרגע קשה לנו. שני
החצים הגדולים האלה מסמנים איזושהי עמדה הורית שהרבה פעמים אני עצמי ברגעים של קושי מנסה להתחבר אליה והיא עוזרת לי. אני רוצה כאימא בו בעת, באותו זמן, להפחית את ההתאמות שאני עושה כאימא ומאפשרת דרכה מיומנויות והגנת יתר על הילדים. אני לא רוצה לעזור להם להימנע ולהגן עליהם באופן מעבר לנחוץ, כי זה בסופו של דבר בהבנה שלי מגביר חרדה. ובזמן שאני מפחיתה את ההתאמות האלה, אני כאימא רוצה להגביר את ההתנהגויות התמיכה שלי. התנהגויות התמיכה שלי יהיו היכולת שלי להכיר, לתקף מה שאנחנו אומרים את הרגש הקשה. זה באמת ממש מפחיד, זה באמת ממש קשה לצאת מהממד, אני יכולה להבין, אני בעצמי הרגשתי פחד כזה הרבה פעמים. ולשלב את התיקוף הזה, את ההכרה ברגש, עם אמונה אמיתית, שכדאי לחשוב עליה ולסגל אותה לאט לאט, אמונה אמיתית ביכולת של הילד שלי, אני מאמינה בילד ובילדה שלי, שהם יכולים לשאת את הרגש ולהתמודד. וככה עם שני החצים האלה ביחד, להפחית אימנויות, להפחית את הגנת היתר, כי אני מבינה שזה לא לטובת ילד, ובו בזמן להגביר תמיכה, להגביר את התוקף לרגשות, אני מבינה מה אתה מרגיש, אני יכולה להבין את זה, הרבה ילדים מרגישים את זה, ואת האמונה שהילד יכול להתמודד עם הרגש. הרגש קשה, אבל אנחנו יכולים להתמודד איתו. אני רואה את הזמן, אז אני ככה מתקדמת, ואני אחרי זה אענה בשאלות לפי מה שיעלה. אני רוצה לדבר מעבר לתנועה קדימה, הפחתה של הימנויות, הפחתה של הוגנת יתר, התקדמות לכיוון של התמודדות וחזרה לשגרה, על המחויבות שלנו כהורים, כמטפלים, לתת את הדעת גם על מה שקרה בעבר, לאבד ביחד עם ילדים את הסיפור הטראומטית, מה שהם עברו כל ילד לפי החוויה שהוא עבר. הוא לא תמיד ניכנס בטיפול או בשיחה עם הילדים לכל הפרטים של מה שקרה. אנחנו כן נעשה את זה כשנראה שילד סובל ממה שאנחנו קוראים סימפטומים חודרניים. מה סימפטומים חודרניים? זה מצבים שבהם הזיכרון הטראומטי חוזר לנו בתוך החיים, בתוך היומיום, יותר ממה שאנחנו צריכים ובצורה מפריעה. אם בחלומות, בסיוטים, אם בפלשבקים, אם בהיזכרויות במהלך היום שמפריעות לי לעבוד, מפריעות לי ללמוד. אני ארצה במצבים כאלה להגביר שיח על מה שקרה. אני גם ארצה לדבר על מה שקרה כשאני רואה הימנעות מוחלטת. יש עכשיו הרבה ילדים שלא רוצים לדבר בכלל. לא רוצים לדבר בכלל על אזעקות או על טילים. וחמור מכך, ילדים שלא יכולים ורוצים לדבר בכלל על החוויה שהם עצמם חוו ביום השביעי באוקטובר, או על אובדן שקרה להם. ההימנעות הזו היא מבשרת לנו על הקושי של הנפש לאבד ולהתמודד עם מה שקרה, ואנחנו נרצה לנוע לכיוון יכולת כזו. לפעמים נראה גם ילדים שרוצים לדבר המון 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 וכל הזמן, או שואלים כל הזמן שאלות. גם להם אנחנו נרצה לעזור עם עיבוד של הסיפור, כי אנחנו מבינים שהזיכרון מטריד אותם, ולא מתן להם מנוח, לא מאפשר להם להתפנות לדברים אחרים בחייהם. הרבה פעמים גם נראה שהדיבור מעלה רגשות שליליים ועזים, וזה יהיה עוד סימן למה אנחנו רוצים לאבד את הסיפור הטראומטי. כשאנחנו עושים את זה, המטרה שלנו היא לארגן את מה שקרה, לייצר איזשהו סיפור קוהרנטי, רציף, של החוויה הטראומטית, ועם הזמן אנחנו רואים שכשילדים מספרים את הסיפור שקרה להם, החרדה פוחתת, יש התרגלות, לא חלילה לזוועות, אלא התרגלות לרגש ולסיפור שאנחנו מספרים, ותחושה של שליטה במה שקרה. אני לא אומרת שהורים פה צריכים לרוץ ולעשות עיבוד של הנרטיב הטראומטי עם ילדים, זה משהו שהרבה פעמים נעשה בתוך מסגרת טיפולית, אבל אני כן רוצה להזמין את ההורים שמקשיבים להסתכל, האם הילדים שלהם, להקשיב ולהסתכל, האם הילדים שלהם מדברים על מה שקורה וקרה להם, כשהם מדברים, איך הם נראים, איך הם מרגישים, האם הם במצוקה, האם הם נמנעים לגמרי מלדבר, או מדברים המון וכל הזמן, ולזהות שאם הדבר הזה קורה באחד מהכתבים, או עם רגשות מאוד מאוד חזקים, אנחנו כהורים רוצים לעודד את הדיבור. הרבה פעמים אצל ילדים, העיבוד לא יהיה בשיחה, כמו אני אספר לך מה קרה לי, אלא בדרכים יצירתיות, דרך משחק, משחק סימבולי, בבובות, ציור,
כתיבה משותפת של סיפור, אבל אנחנו כהורים יש לנו תפקיד לעודד את הסיפור, לעודד את היכולת של הילד לספר את מה שקרה לו. זה מאוד משמעותי בתהליך של ההחלמה וההתגברות על אירועים קשים, ביחד עם מבט קדימה על ההתמודדות ועל החזרה לשגרה. מתי אנחנו רוצים לפנות לטיפול? קודם כל, כאשר ביטויי המצוקה מחריפים ולא פוחתים בהדרגה, וכשההורים עצמם, אתם מרגישים שאתם במצוקה ודואגים, ולא מרגישים שאתם יודעים מה לעשות, ומרגישים חסרי אונים. המצב הזה של חוסר אונים הוא מכאיב, והוא גם מגביר בסופו של דבר חרדה. אז אני חושבת שבמצבים כאלה, כדאי לא להסס לבוא, לנסות לצאת מחוסר אונים על ידי זה שחושבים ביחד ולא לבד ומקבלים ייעוץ מבעלי ניסיון. כשהזמן חולף ואנחנו לא רואים הטבה ספונטנית ונקטנו בצעדים שהאינטואיציה או ההקשבה להרצאות כאלה סיפקו לנו, כמו מתן שייכות, כמו לדבר עם ילד על מה שקרה, כמו לעודד חזרה לשגרה, המסגרת החינוכית עשתה מה שהיא יכולה, הקהילה עשתה מה שהיא יכולה, סבא וסבתא עשו מה שהיא יכולים. כשעשינו כל מיני דברים ואנחנו לא רואים הטבה, זה הזמן לפנות ולקבל ייעוץ ועזרה. אחד הדברים אולי היחידים שאני יכולה ככה למצוא בתוך המצב הזה שהם נקודות אור, זה שהמענים הטיפוליים התרחבו והפכו נגישים יותר בתקופה הזאת, והיום רוב האנשים שמרגישים שהם צריכים עזרה בשביל הילד שלהם סביב דברים שקשורים למלחמה ולא רק, יכולים לקבל מענה, אם בהערכה, אם בהתערבות טיפולית, הרבה פעמים התערבות טיפולית קצרה מספיקה, כי היא עוזרת להחזיר למסלול ולתת להורים את הכלים לקחת את זה משם. ואני מאוד ממליצה, כשיש התלבטות, כשיש מצוקה שמחריפה, כשאתם מרגישים חוסר אונים, לפנות ולקבל עזרה. אני אעצור כאן את החלק הזה ואפתח לשאלות, בתקווה שיכוונו אותי לאיפה אתם ומה הכי חשוב לדבר עליו. אביגל, תודה רבה על הרצאה נהדרת כהרגלך. תודה. אני רואה שנתקעתי, אני בסדר, נכון. רואים טוב? עכשיו כן. אוקיי. את יכולה להוציא את השיתוף של המצגת כדי שאני אראה אותך מקרוב יותר? אוקיי. אז שוב, תודה רבה על ההרצאה, אני באמת נהדרת כרגלך, מלאה בתוכן ובכלים ובהמון דברים שלמדתי, כל פעם לומדת משהו חדש במפגשים איתך, ואנחנו ישר נעבור לשאלות שישלחו לנו בצ'אט. אז אני אתחיל מהשאלה הראשונה שמדברת על חלומות. ילד בן 3 חולם באופן קבוע שמשאירים ועוזבים אותו לבד. הוא מתעורר בצעקות, בכי קורע הלב, ומאוד קשה להם באמצע הלילה להסביר לו שמדובר בחלום. אז איך אפשר לעזור לו? אני חושבת שאיך אפשר לעזור לו גם בזמן שזה קורה, וגם אולי במהלך היום לקראת הלילה. אוקיי, טוב, זו שאלה מאוד, מאוד טובה, ולדעתי מדברת להרבה הורים בתקופה הזאת, הרבה משפחות לא ישנות טוב, הרבה ילדים מתעוררים בגלל חלומות רעים. כן, רגע, וגם המבוגרים. גם מבוגרים, אבל הם פחות בדרך כלל צורכים ומאירים את הבית. נכון. לא אומר שזה פחות קשה, אבל רגע אני אגיד, קודם כל אצל ילדים, בטח בגיל הרך אני אפריד רגע, שהרבה פעמים יש לנו מה שנקרא ביוטי לילה, שזה מצב שבו ילדים מתעוררים מאוד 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 בוכים, קשה מאוד להרגיע אותם, אבל באותו רגע לא ניתן לדבר איתם, נראה שהם לא איתנו, הם לא מספרים לנו מה קרה להם, זו תופעה מאוד שכיחה בגיל הרך, נקרא ביוטי לילה, בדרך כלל מה שאנחנו יכולים כהורים לעשות ברגעים האלה זה לנסות להרגיע, לשמור על ילד, להיות לידו עד שהוא חוזר לישון. ברוב המקרים ילדים לא יזכרו את זה למחרת בבוקר, וזו תופעה שכיחה שחולפת עם הגיל. השאלה כאן היא על חלום, אם אני מבינה נכון, שהילד זוכר אחר כך, זאת אומרת חלום רע, שילד זוכר, הוא מתעורר, הוא מספר להורים מה קרה, והוא ייפול תחת הקטגוריה האחרת שלנו של חלומות רעים או סיוטים, שהרבה פעמים הם לא מייצגים משהו שקרה כפי שהוא. המחשבה הזאת שחלומות מדברים על דברים שיקרו או קרו ומנבאים, היא מחשבה פופולרית, היא לא, אנחנו, אין לה שום תיקוף מחקרי. יותר אנחנו יודעים שחלומות הם נותנים לנו איזה חלון לחוויה הפנימית של האדם, של עצמנו, של הילדים שלנו, שלא תמיד יש לנו אותו בהירות. אז אני רק יכולה לדמיין בלי להכיר את הילד הזה, שהחלום הזה מספר על איזה פחד שיש לו.
בזמן שהוא חולם, אני חושבת שמתעורר, מה שאפשר לעשות זה את המעשים ההורים הרגילים של ללטף ולהרגיע ולהגיד, אנחנו כאן, אנחנו שומרים עליך, אנחנו נהיה איתך, בוא תחזור לישון. את הדברים האלה הרגילים. אני חושבת שילד שהחלום הזה חוזר אצלו, יכול להיות מסמן לנו שגם בזמן ערות, אנחנו רוצים לנסות לאבד איתו, לדבר איתו על מה זה להיות לבד, על איך זה מרגיש להיות לבד, על האם קורה לפעמים שהוא פוחד מלהישאר לבד. האם קרה פעם שהוא הרגיש שהוא נשאר לבד? לא צריך להיות ממש נשאר לבד איפשהו מספיק, הרגשה כזאת לרגע בסופר או בבית כשהוא היה שקוע באיזה משחק ופתאום הסתכל סביב ולא מצא אף אחד. והניסיון שלנו מלמד שדיבור על הדברים במהלך היום, בערות, אם בשיחה ואם דרך משחק, אפשר גם למצוא בובה שפתאום נשארת לבד והיא מחפשת ומוצאת את אמא ואבא. העיבוד של זה, של המחשבה הזאת, של הפחד הזה במהלך היום, אמור ברוב המקרים להפחית את העיסוק של זה בחלום בלילה. ומה לגבי להגיד משהו מחזק, למשל, סתם, לא ממש לכוון לזה, אבל נגיד הוא נמצא רגע בסלון, אמא הולכת רגע לשירותים, אני כבר חוזרת, או מקומות כאלה שמחזקים את הנקודה שאנחנו תמיד נחזור, אנחנו לא נשאיר אותו לבד, תמיד נהיה פה איתך. מה עם משהו כזה שאני ממציאה? לא, אני חושבת שאת מדברת על משהו מאוד חשוב, אולי לא אמרתי כי זה כאילו מובן מאליו. ההורים רוצים כל הזמן להגיד לילדים שלהם ב-101 דרכים מילוליות ומעשיות, שהם תמיד פה כדי להגן. וגם אם הם רגע מחוץ לטווח הראייה, או אפילו, וצריך להכיר בזה כהורים, אנחנו לא תמיד נמצאים שם כשלילד קשה. לפעמים יהיה לילד שלנו קשה, אם זה בגן או אפילו בבית, אנחנו באותו רגע לא נדע ולא נהיה. אבל אנחנו רוצים להעביר את המסר שגם אם פספסנו או לא היינו, אנחנו תמיד נרצה לדעת ולשמוע, ותמיד נחזור לעזור, נחזור לנסות להגן ולשמור. אני חושבת שבדוגמה שאת אמרת, גם את הכנסת עוד מרכיב, את לא התייחסת בשירות, וזה שהאמא תרצה בכל זאת, מדי פעם ובהדרגה, להתרחק ולחזור. להתרחק ולחזור, כי הרבה פעמים הנטייה ההורית במצב כזה היא פשוט לא ללכת לעולם. ואולי גם לא ללכת לגן ולישון עם הילד קבוע וגם להיות איתו, לא ללכת יותר לעולם, להישאר איתו או איתה, כי הוא מפחד להישאר לבד ואנחנו חלילה לא רוצים שילד שלנו ירגיש דבר כזה. אלא שאנחנו יודעים שהתפתחותית, כהורים אנחנו רוצים להיות מסוגלים להתרחק ולחזור, להתרחק ולחזור כדי ליצור לאט לאט תחושת ביטחון, שגם אם אני לרגע לבד, זה לא אומר שאני לא שומרים עליהם. אז איזה תשובה מקיפה. באמת אפשר ללמוד ממנה כל כך הרבה, ספציפית למקרה הזה ובכלל. אני אעבור לשאלה הבאה. ילד בן 5, עם אינטליגנציה גבוהה, רגיש מאוד, שעבר התעללות רגשית קשה מהגננת. כל פעם מחדש אני נחשפת לשאלות האלה והלב יוצא, סביב נושא הגמילה. ועוד, במשך שנה. הוא עבר גן חדש לפני שנה, עובר טיפול רגשי ועדיין מסרב ללכת לשירותים בגן. מסרב לעשות קקי בשירותים בבית. איך אפשר לעזור לו? בן 5. אבל זו באמת שאלה שעוצרת את הלב. ואם לנו, אז בטח לאימא ואבא, שיודעים מה קרה ועם מה הילד מתמודד. זו דוגמה מאוד מצערת לטראומה, שהיא גם כואבת במיוחד כי היא בין אישית, היא קרתה עם האדם, נכון אנחנו אומרים, האדם המבוגר שמגן ושומר, וכאן הגננת שהיא הייתה צריכה להיות, המבוגרת ששומרת ומגנה על ילד בזמן שההורים לא היו, היא לא עשתה, תפקידה לא רק שהיא לא עשתה אותו, היא עשתה את ההפך. וכאן התגובה, תגובת החרדה וההימנעות והחזקת השליטה, זאת אומרת הרבה פעמים אנחנו נראה ילדים במצבים כאלה שעברו דברים כאלה, שולטים ביתר, אם זה בצרכים, אם זה באכילה, לא אוכלים, אם זה בדיבור, אם זה בשינה, זאת אומרת לא מאפשרים לעצמם לשחרר את הדברים האלה בצדק, אם הם שולטים חזק כי המקומות האלה נפגעו ומרגישים שבריריים. אני חושבת שבמצב כזה קודם כל הייתי הולכת רגע להתייעץ, כי יש פה הרבה מרכיבים שצריך לחשוב עליהם, וזה מצב שבאמת מגיע לילד ולהורים תמיכה וליווי אישי. אז אני לא רוצה להגיד משהו כי אני מאוד ספציפי, כי אני חושבת שזה ממש מקום שכדאי. ההורה ציין שהילד יש עובר טיפול טיפול. רגשי.
השאלה אם זה מספיק, אולי אם עדיין יש סירוב ללכת לשירותים, יש עוד שלב שאת ממליצה אוקיי, לעשות? צודקת, אני פספסתי את זה. קודם כל, אני חושבת שטיפול הוא מאוד חשוב בהקשר הזה. הייתי שואלת את ההורה הזה, וזה קצת באמת על משהו שרציתי לדבר ולא הספקתי, מה מכיל הטיפול? כי אנחנו יודעים שטיפול בטראומה, ובכלל האמת, טיפול בילדים, כדי שיהיה יעיל, לפי מה שאנחנו מכירים קלינית ומחקרית, חייב להיות מערכתי. זאת אומרת, טיפול שבו ילד הולך לשעה בשבוע ועושה משהו, וההורים הם לא חלק אינטגרלי בתוך הטיפול, והמסגרת החינוכית החדשה, והמשפחה הרחבה לא מעורבת, בדרך כלל לא יהיה לילדים, אפילו למתבגרים. ולכן הייתי שואלת מה כולל הטיפול, והאם הוא כולל הדרכת הורים אינטנסיבית, והדרכה לצוות הגן החדש, שאני בטוחה מקווה שהוא מיטיב ועושה תיקון, כי כל המערכת הזאת צריכה להיות מגויסת, וכחלק מהטיפול הרגשי, אחרי שמבססים שיש מקום בטוח חדש ושהצרכים הרגשיים של ילד נענים ושעושים איתו איזשהו דיבור על מה שקרה ברמה של ילד בן 5, אפשר לדבר על מה שקרה ועל מה שקורה עכשיו ועל מה שיקרה בעתיד. אחרי כל זה אנחנו כן נרצה, אפרופו שתי המשימות שלנו, לעבוד עם העבר ועם העתיד, אנחנו כן נרצה לנוע על העתיד ובדרך של חשיפה הדרגתית לעזור לילד להתמודד עם הפחד שיש לו כרגע סביב הגמילה בגן או סביב עניינים אחרים. אז רק אני אגיד שהטיפול הרגשי חייב לכלול מרכיבים כאלה מערכתיים שמעודדים את הילד לחזרה לשגרה. ואם הוא לא כולל את זה כרגע, אז צריך לחזור למטפל או למטפלת ולשאול על זה ולראות איך מכניסים את המרכיב הזה כחלק מהטיפול, כי אחרת הרבה פעמים מאוד קשה להתקדם בלי דחיפה קדימה. אפילו שזה מאוד קשה לדחוף ילדים בכלל, ובטח קשה לדחוף, לא באמת לדחוף, אבל לדחוף וללטף קדימה, בטח קשה לעשות את זה לילדים שחוו משהו קשה וכואב. ועדיין כל הקושי זה הדבר הכי טוב שנוכל לעשות לילד שלנו. כלומר, נכון, נכון. לא לפחד מהקושי הזה. נכון. לעשות אותו, אפילו בעבודה, שזה קשה, זה רק לטובתו. בהקשבה, לא בזבנג וגמרנו, לא בכעס, אבל נכון, לטובתו ההתפתחותית שניתן גם דחיפה כשצריך. Okay. תמיד. אז אני עוברת לשאלה הבאה, איך לעזור לילדה שלא רוצה להכיר שיש אצלה בעיות, בת 15, מ-2014 פוסט טראומה וחרדות ועד היום לא מצליחה לשפר את המצב. זהו, זה כל המידע שיש בשאלה, אם תרצי להרחיב בצ'אט. נשמח בינתיים. ראיתי את השאלה הזאת עוד לפני שהתחילה ההרצאה, אז היא ככה ליוותה אותי במחשבה לאורך השיחה, כי גם רק להגיד לאימא או לאבא ששאלו, שזה אולי המצב הכי שכיח, בטח אם מתבגרים, הם בדרך כלל לא רוצים להכיר בזה שיש קושי, ולא רוצים הרבה פעמים לבוא לטיפול, והרבה פעמים אלה התנאים שאנחנו עובדים בתוכם. החוסר רצון הזה, אני לא מייחסת אותו להתנגדות או לשום דבר שלילי על הילד, כמו לאחד הסימפטומים המרכזיים של טראומה, ההימנעות. זאת אומרת, כשקורים דברים קשים ומכאיבים והרגשות חזקים ומכאיבים, אנחנו לא, כמבוגרים, לפעמים אנחנו מכריחים את עצמנו כי אנחנו מבינים שחייבים, אבל ילדים ומתבגרים פשוט לא רוצים להכיר בזה, לא רוצים לגעת בזה, מעדיפים, איך אנחנו אומרים, להכניס את כל הכביסה המלוכלכת לארון ולסגור אותו חזק ולא להסתכל. אנחנו כהורים יודעים שזה לא עובד, שהארון הולך ליפול עלינו, שאנחנו חייבים להתבונן ולהסתכל ולארגן. אז להגיד שזה מצב מאוד מאוד שכיח, כשילדה או ילד לא מוכנים להתחיל תהליך טיפולי, אני אומרת להורים, תתחילו אתם. זאת אומרת, תלכו אתם כהורים להתייעץ, לדבר, לחשוב על הילד והילדה, לקבל מחשבות, לחשוב על האופן שבו מטפלים ומתנהלים בבית, והרבה פעמים משם מתחיל גם שינוי, ואולי גם מגלים דרכים שלא חשבנו עליהם לפני כן, איך בכל זאת להגיע לילד או לילדה ולעורר את המוטיבציה לטיפול. אנחנו לא נגרור אף אחד לטיפול, אבל אנחנו נלך בשבילו או בשבילה בינתיים, גם מתוך ידיעה שבסופו של דבר ילדים ומתבגרים, מה שהכי משפיע עליהם זה ההורים שלהם. ההורים שלהם.
יותר מכל שעה בשבוע בטיפול. אומרת שבעצם יכול להיות שאנחנו נלך לטיפול, כן. נטפל גם בעצמנו על הדרך, כדאי. והדינמיקה בבית תשתנה, ויכול מאוד להיות שזה ישפיע לטובה על הילד שחווה איזשהו קושי או חרדה. אני חושבת שטיפ הזהב, צריך לכתוב אותו ככה בקיר של כל בית. באמת. אני חושבת שזה לא פשוט, כן? הרבה פעמים הקושי של ילד זועק לשמיים, וזה נורא נורא ברור שהוא או היא צריכים עזרה, וההורים כבר עשו המון המון דברים כמיטב יכולתם, זה ממש לא פשוט להגיד, טוב, אנחנו נלך עכשיו לטיפול, או אפילו לא צריך לקרוא לטיפול, הדרכת הורים. זאת אומרת, הטיפול הוא בילדה שקשה לה והבעיות לא מצליחות להיפתר, אבל אנחנו הולכים לעבור את זה בשבילה, לחשוב עליה ולחשוב את הקשיים שלה, ולשנות. ולקבל כלים להתאים את הבית ואת הדינמיקה לקשיים של הילד. ואז עצם זה שעשינו את זה, זה כבר כמה צעדים קדימה. נכון, אני רוצה להגיד שהמערכות היום, למשל בשניידר, אני יכולה להגיד, יש תנועה הדרגתית לאורך השנים. בשנים שאני בשניידר אני רואה איך משנה לשנה זה הופך יותר ויותר נרחב. אנחנו עובדים המון המון עם הורים, והרבה הרבה יותר עם הורים גם בלי הילדים, כי אנחנו פשוט רואים את היעילות של זה. אז זה לא בהכרח פחות מוצלח. מערכת גדולה בגישה הזאת, גם מניסיון וגם באמת טיפ הזהב לכל שאלה שלא עולה. ובכלל, אנחנו הורים יותר טובים כשאנחנו מדברים על הקשיים. אז אני, תודה, תודה על זה. אני עוברת לשאלה הבאה. בני בן 11 וחצי עם קשב וריכוז. מאז המלחמה לא מוכן ללכת לחדר אחר בבית כשאנחנו לא באותו החדר. לא מוכן להתקלח עם דלת סגורה, הדלת פתוחה. וכל כמה שניות קורא לנו כדי לראות איפה אנחנו. לא יורד לבד עם הכלב, או אפילו לזרוק זבל בפיר שבקומה. איך אפשר לעזור? שאלה טובה, היא תעזור לי קצת להדגים חלק מהדברים שדיברנו עליהם, על הפער בין פחד וחרדה. אז אני שומעת שאבא או אמא ששואלים מבינים, נכון? שאפילו שקרו דברים מפחידים, מידת ההימנעות של הילד הזה היא יותר ממה שצריך. אפשר להתקלח, אפשר להתקלח עם דלת סגורה, אפשר כנראה לרדת עם הכלב, אלה דברים שניתן לעשות אותם במסגרת הבטיחות הקיימת. וכאן אני חושבת שיש לאבא ואימא אתגר לזהות את זה ולקחת את המרכיב של חזרה לשגרה והתמודדות כאתגר משפחתי. אני לא רוצה לייעץ צעד צעד כי אני לא מכירה את המשפחה, אבל רוח הדברים הכללית צריכה להיות, אנחנו כהורים מבינים שכדי להתגבר על החרדה, לא שאכפת לנו כל כך שתטייל עם הכלב או שתסגור את הדלת, אפילו אם זה לא משנה לנו ואנחנו מוכנים לטייל עם הכלב במקומך, כדי להתגבר על החרדה אנחנו צריכים לעשות מה שנקרא חשיפה הדרגתית. וכדי לעשות חשיפה הדרגתית צריך לאט לאט להתמודד עם מה שמפחיד, ולעשות את הדברים שמפחידים. עושים את זה בהדרגה, עושים את זה כשמתכננים מראש, עושים את זה עם ליווי, אפשר לתת חיזוק חיובי אחרי זה, אבל מתחילים להתמודד. בהתחלה סוגרים את הדלת קצת, ואז קצת יותר, ואז קצת יותר, עד שהיא נסגרת. ואני גם אגיד שהתהליך הזה, על אף שאנחנו כהורים רוצים להיות הרמונים, ולעשות הכל ברוח טובה ובהסכמה ובנחת עם הילדים, להתגבר על רגש חזק כמו חרדה, לפעמים נדרשת איזה מידה של קונפליקט או איזה התעקשות, התעקשות הורית, נגיד עכשיו אנחנו עושים את זה באהבה, ברצון טוב, אנחנו לא כועסים, אבל עכשיו אנחנו עושים את זה, ולפעמים זה רגע קשה וזה רגע שמתעורר בו כעס וזה רגע שצריך להחזיק בו עוצמות רגשיות, ועדיין כהורים אנחנו נרצה לעשות אותו, כי הוא לטובת הילדים שלנו. אז על הילד הספציפי הזה, הייתי יושבת איתו לשיחה, אומרת לו, תשמע לי כל הדברים האלה, בוא נבחר משהו, ובוא נתחיל לעשות תרגילים. כי אנחנו מסכימים, ואם לא מסכימים, אז צריך להגיע להסכמה, שזה לא מסוכן כרגע, להתקלח עם דלת סגורה, וזה עדיף, בגיל, מה היה הגיל? אני לא זוכרת. 10:30. בגיל 11:30, וזה בטח גם היה, עד לפני כמה חודשים, אז אנחנו חוזרים לזה, לאט לאט ובהדרגה. אנחנו איתך, אנחנו חוזרים, אתה לא צריך לבד לעשות את זה, אנחנו איתך, עוזרים לך, אנחנו על זה ואנחנו מתגברים. והחוויה המאוד משמעותית, מעבר לזה שהדלת של האמבטיה תיסגר ושיפלור לטייל עם הכלב, זה חשוב. החוויה היא שהיה רגש חזק ושעמדנו בו. יכלנו לו והתגברנו עליו, זו חוויה מאוד חשובה, היא נרשמת אחר כך לעתיד, לפעמים הבאות שיהיה רגש חזק. אז זה בדיוק הדחיפה הזאת שדיברת עליה מקודם גם בשאלה הקודמת.
רק פה בהדרגה, נכון? אנחנו עושים החרדה היא מאוד הצפות חשובה, אנחנו קטנות כאלה. לא זורקים אף אחד למים, אנחנו לא רוצים לעשות הצפה, רוצים לעשות כניסה הדרגתית למים, לוודא שהם לא קרים מדי, עוד קצת, עוד קצת, לפעמים זה בכל זאת קצת קר, בסוף נכנסים, לאט לאט. נהדר. יש לנו עוד שאלות. אז ככה, איך מזהים טראומה בגיל 6 ו-8? ושאלת המשך מאותו הורה, האם גם ילד בן שנתיים עשוי לפתח פוסט-טראומה? Okay. אז אני אשתמש בשאלה הזאת כדי לחדד שוב את המושגים. טראומה זה אירוע. האם קרה אירוע טראומטי, אירוע מסכן חיים, אירוע שאיים על השלמות הפיזית או הנפשית של האדם? אז ילדים שהיו בעוטף עזה ביום 7 באוקטובר והיו צריכים להיסגר בממ"ד, הם עברו טראומה. אין שאלה לגבי זה. מכאן ועד זה שהתפתחה הפרעה פוסט-טראומטית, שהתפתחו סימפטומים טראומטיים, יש פער. בגילאי 6 ו-8, סימפטומים פוסט-טראומטיים בדרך כלל מתבטאים בשתי קטגוריות מרכזיות. האחת היא הימנעות מהחיים, מלעשות דברים, מלהיזכר במה שקרה ולעשות דברים שמזכירים את מה שקרה. והשנייה היא מה שאנחנו קוראים חודרנות, היזכרות חוזרת באירוע בצורה שהיא מפריעה. בחלומות, בפלשבקים, בהיזכרויות במהלך היום, אז הילד בן השלוש שחולם, ומי שבאמצע היום נזכר ולא מצליח להתרכז, ואיזו תחושה כללית של עוררות, של אי נחת, שלא מצליחים להירגע. אז ילדים בגילאי 6 ו-8, שיש להם את הסימפטומים האלה, אנחנו נתחיל לחשוב שהם מגיבים לאירוע הטראומטי בסימפטומים פוסט-טראומטיים, אנחנו נרצה לטפל בהם. גם ילד בן שנתיים יכול לעבור אירוע טראומטי לצערי, הרבה ילדים קטנים מאוד עברו, וגם יכולים לפתח תסמינים, אלא שהם יראו אחרת. ילדים מאוד מאוד צעירים שעברו טראומה, אנחנו בדרך כלל נראה, אם יהיה להם תסמינים, אנחנו נראה באמת נסיגה, הצמדות לדמות ההתקשרות, ונסיגה התפתחותית מסוימת. אם בדיבור, אם באכילה, אם בשינה, אם בגמילה ובעשיית צרכים. זה לא אומר שיש PTSD, זה רק אומר שיש תסמינים שקשורים לטראומה, ואנחנו נרצה לטפל בהם. מה הכתובת? סליחה. למי פונים בגיל שנתיים? בגיל שנתיים בדרך כלל אנחנו פונים למטפלים שמוכשרים בעבודה עם הגיל הרך. כתובת אחת בישראל היא המכונים להתפתחות, מכון להתפתחות הילד, או מרכזים לטיפול לבריאות הנפש של הגיל הרך, זה כתובת ציבורית שהיא נותנת מענה, ועכשיו נותנת מענה יותר נגיש, והטיפול עצמו, אם הוא נעשה במסגרת ציבורית או אחרת, הוא כמעט תמיד יהיה או סביב הדרכה להורים בלבד, או מה שאנחנו קוראים Child Parent Psychotherapy, טיפול שהוא דיאדי, ילד והורה ביחד, עושים עבודה על מה שקרה, ובתוך הקשר ביניהם. אנחנו לא מטפלים בילדים בגיל קטן קטן לבד, אלא רק ביחד עם הוריהם. ובגיל 8 אנחנו נפנה ל... בגיל 8 אפשר לפנות למרפאות לבריאות הנפש שפרוסות ברחבי הארץ. אפשר לפנות, הרבה פעמים הדרך לטיפול עוברת דרך המרכזים של הטיפול הפסיכולוגי החינוכי, מה שנקרא השירות הפסיכולוגי החינוכי בכל, בטח יודעים, אבל אני אגיד, בכל גן, עירייה או מועצה ובכל בית ספר יש פסיכולוג חינוכי שמלווה את המסגרת, והרבה פעמים דרך קשר עם הפסיכולוג של המסגרת החינוכית, עם היועצת החינוכית באותה מסגרת, אפשר להגיע למשאבי הטיפול, אם דרך השירות הפסיכולוגי החינוכי או דרך שירותים אחרים שהפסיכולוג יכול להפנות. אז הרפאות לבריאות הנפש, השירות הפסיכולוגי החינוכי, הרבה פעמים רשויות הרווחה, כשנמצאים בקשר איתם, בטח עכשיו עבור אנשים שלא נמצאים בבתים שלהם, יש המון אנשים במדינה שלא נמצאים בבית שלהם, אז קטונתי מלהגיד כמה זה מצליח, אבל אני כן יודעת שרשויות הרווחה משתדלות להיות כתובת לפניות ולכוון לטיפול מתאים כשצריך, והרבה מרכזים פתחו אפשרות להגיע בצורה יחסית נגישה ומהירה לתהליך של הערכה והתערבות מהירה, ואחריה עושים איזושהי הפנייה ומיפוי של הצרכים, כולל בשניידר. בעצם ממש כמה ימים אחרי המלחמה פתחנו את המרפאה להתערבויות חירום, קראנו למרפאת חוסן, ואנחנו מקבלים מאז
משפחות שפונות אלינו עם מגוון רב של עניינים וקשיים, ומנסים באמת לעשות את הדבר הראשוני הזה של להבין מה קורה, מה הכי כואב, מפחיד, מטריד, מציק, גורם להפרעה, לתת איזו התערבות ראשונית ולראות איפה אפשר להמשיך לקבל טיפול. אז בואי אני אקח אותך לשאלה הבאה בהקשר של מה שאת אומרת עכשיו, ממש המשפט האחרון. בן 3.5, אבא שלו היה מגויס חודשיים למילואים, עכשיו הוא בבית, אבל מאז שהוא גויס, הילד פוחד שאבא נעלם. הוא קם לאורך הלילה לבדוק שהוא במיטה, אם הוא קם והוא לא מוצא אותו, מתחיל בבכי היסטרי, איפה אבא שלי וכולי. והאימא חוששת שהוא חווה טראומה. היא מבינה את המקור ואת הסיבה, אבל השאלה היא האם כדאי לגשת למישהו מקצועי, לעשות עם זה משהו, אז היא תשמח להבין, כלומר, מה ההתייחסות במצב הזה. כן, אני חושבת, קודם כל זה נורא קשה. אולי פספסתי בדברים שלך, אם אבא כבר חזר, או חזר. שהוא חזר? חזר. חזר. אז זה עוזר לנו קצת לעשות סדר, נכון? אמרנו, האם הסכנה או הדאגה היא עכשווית, או שכרגע היא חלפה? אז אבא עכשיו חזר, והוא נמצא בבית, אבל הילד עדיין נמצא במצב הישרדותי ובתחושת סכנה. הוא הבין כנראה בגילו הצעיר, שאבא לא נמצא, וזה מדאיג, וזה מעורר רגש חזק. אני חושבת שהייתי, אני לא יודעת מה כבר נוסה, אבל הייתי מנסה בשלב ראשון לעשות כמה דברים הוריים של הרגעה. המודל הזה שלם, להגביר תחושת שייכות וקשר והרגעה איפה שניתן, לייצר הזדמנויות לדבר עם הילד כדי שהוא יבין וידע מה היה, משהו על איפה אבא היה, משהו על איפה הוא עכשיו ומשהו על מה קורה מעכשיו והלאה, בתקווה שאפשר להגיד, מעכשיו אנחנו פה בבית כולנו, ואבא כשהוא הולך הוא רק הולך לסופר או לעבודה או לשחק כדורסל, הלוואי שאפשר להגיד את זה על ההווה והעתיד, ולהחזיר לילד תחושת מסוגלות על מה הוא עושה בתוך הפחד שלו, מה הוא עושה כשהוא מפחד, מה יכול להרגיע אותו, מה הוא עושה בשאר היום, איך הוא עוזר בבית, איך הוא עוזר עם הכלב, איך הוא עוזר לאח שלו הקטן, איך הוא מרגיע ילדים אחרים שדואגים, מה הילד הזה יכול לעשות בעצמו. הייתי מנסה לנקוט כמה צעדים כאלה ולחכות רגע, לראות אם יש הטבה ספונטנית, כי אני לא יודעת מתי הוא חזר, אבל זה לוקח קצת זמן עד שאנחנו עוברים ממוד של סכנה ועוררות למצב שאנחנו מבינים שאפשר לחזור לשגרה. ואם זה לא נרגע באמצעות הצעדים ההוריים האלה או מחריף, הייתי הולכת להתייעץ ומדברת יותר בהרחבה על הילד הזה עם מישהו, עם בעל מקצוע, וחושבת על המאפיינים שלו, על הטמפרמנט שלו מלידה, ועל איך הוא היה לפני המילואים, ועל מה היה עוזר לו, ועל הדפוסים ההתנהגותיים שלו, ודרך זה מנסה למצוא את הדרך להגיע להרגעה, ולהגיד להורים שזה זמני, וזה יירגע, רק צריך למצוא את הדרך איך, וכדאי לעשות את זה מהר לפני שכולם סובלים יותר מדי. תודה רבה. אני אבחר שאלה אחרונה, האמת היא שעברנו ממש על הרוב. רגע, יש לנו המשך פה בצ'אט פשוט, אני רואה. טוב, איך ניתן לתווך למתבגרים את ההשפעות ההרסניות של חשיפה לחדשות, סרטונים וכל מה שהמדיה מביאה? שאלת השאלות. שאלת השאלות, באמת. שאלת השאלות, שהפכה להיות ממש הכותרת של התקופה הזאת. אני לא זוכרת שאי פעם עסקתי כל כך בזה, באמת לא כעדות למשהו שקשור לילדים ולמתבגרים, אלא לכמות המידע הנוראי שזרם. בגיל הרך אנחנו מנסים להימנע, נכון? מנסים לחסום את הקשר, ולא פותחים טלוויזיה לידם, וסוגרים להם, מנסים להימנע. השאלה טובה, כי ברגע שהם גדלים ומתבגרים, אנחנו מאבדים את היכולת הזאת, וכל מה יש שנשאר להם לנו, את הטלפון שלהם. יש להם, וגם אם נסגור להם וניקח להם, אז יש להם ממקום אחר, אין לנו נכון. חלק בזה, אנחנו נשארים עם השיח. עם השיח שלנו איתם, בגובה העיניים, כאנשים שיש להם הבנה של הדברים, והשיח, מה שאני מנסה לעשות, והוא עובד לפעמים ועובד פחות, הוא בשתי רמות. רמה אחת, לדבר על מה זה עושה לנפש שלנו, להיחשף באופן חזרתי לסיפורים שאינם, לפעמים הם מתחדשים, הרבה פעמים אינם מתחדשים, ומאירים באור חזק ובוהק את הדברים הכי נוראים וקשים שקורים בעולם. לא, בלי להגיד שהדברים האלה לא קרו או קורים, קרו וקורים וצריך לדעת, בסדר.
אבל החשיפה החזרתית היא עושה לנפש משהו מאוד מכאיב, אנחנו קוראים לזה טראומטיזציה משנית. אפילו אם לא היינו שם, אנחנו מתחילים להרגיש כאילו היינו שם, ולא רק שהיינו שם, אלא שזה גם חוזר שוב ושוב. הרבה פעמים אני צופה בחדשות, ויש תחושה שאותו אירוע שמסקרים אותו, הוא לא קרה פעם אחת, הוא קורה שוב ושוב במשך שעות. זה להכאיב לנפש מאוד ולייצר חוויה של טראומה איפה שלא חייבים. אז אפשר לדבר על זה ולדבר על מינון. אפשר וצריך לדעת, אבל עדיף להיחשף למדיה כתובה ולא למדיה ויזואלית, כי זה עושה משהו אחר לנפש, ועדיף כשנחשפים להיות עם מישהו ולא להיות לבד. אז אם אתם חייבים חייבים לראות עכשיו משהו, אז בואו נראה ביחד. בואו נראה ביחד, שנוכל להתייחס לזה ביחד ולדבר על זה, ולא לבד בחושך בחדר. אז אפשר לדבר על מינון, ואפשר לדבר איפה, ואפשר לדבר מתוך כל המידע מה, ואפשר לקוות שעוד יש לנו השפעה עליהם באמצעות הקשר הטוב שיש לנו איתם והידיעה שלהם שאנחנו רוצים לטובתם. זה ברמה אחת. ברמה השנייה, הרבה פעמים אנחנו צריכים לטפל כבר בנפגעים, באלה שכבר ראו משהו ועכשיו הם מאוד מאוד מפחדים וכואב להם על מה שהם ראו. ושם אנחנו כהורים יכולים גם לתקף ולהגיד זה באמת נורא נורא קשה, וגם לי זה קשה לראות ולחשוב ולשמוע את הדברים האלה. לפעמים מה שרואים הוא לא מדויק, יש סרטונים ומראות שהם הרבה יותר חמורים ממה שקרה במציאות, וצריך לזכור את זה. ובעיקר יש לנו אתגר כאנשים, אחרי שראינו משהו, אני מזהה את האתגר הזה בעצמי, לנסות ולא להיתקע עם התמונה או המחשבה או המראה, כי ההיתקעות היא מאוד מאוד מכאיבה. אז גם אם ראיתי משהו כואב ואני עכשיו חושבת עליו 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות, הגיע הזמן שאני אגיד לעצמי, אוקיי, אני צריכה לנסות להחליף ערוץ במוח ולחשוב על משהו אחר, ולחשוב על משהו שמעורר בי רוגע או שמחה או הנאה, כי ההיתקעות היא מאוד מאוד מכאיבה. וכאן אפשר לעזור גם לילדים וגם למתבגרים, להגיד אוקיי, חשבנו על זה כמה זמן, בואו נעבור, בואו נחליף ערוץ, בואו נצא החוצה, בואו לאכול, בואו נשתה תה, בואו נראה משהו אחר, כדי ללמד את המוח שלנו שהוא לא חייב ולא כדאי לו להיתקע על דברים מאוד מאוד מכאיבים. זה מזיק וזה מכאיב וזה לא נחוץ. מחזיר אותי אחורה קצת, כי אני בשבועיים האחרונים הבטחתי לעצמי שאני שנייה עושה איזושהי גמילה קצרה מכל הסרטונים והחשיפה למדיה, כי אני הייתי מאוד בתוך זה, ופתאום לקחת אותי אחורה הצלחת את הגמילה? כן. הצלחת. כן. הכרחתי את עצמי, כי אז זה בדיוק, הרגשתי הכרחתי את עצמי והפעלתי משמעת עצמית והצלחתי. זה הרבה פעמים איפה שהמתבגרים שלנו הם לא יכולים. עוד אין להם את מנגנוני הוויסות והשליטה והמודעות העצמית בשביל להכריח את עצמם, וצריך לעזור להם לבלוט אותם מהר. עכשיו. הגענו לסיום. ענינו על הכל? וואו. שאני רואה, כן, ענינו על הכל. זה אלופות. לא, אני רואה, אני לא בטוחה שענינו על הכל, אני עכשיו מסתכלת. לא ענינו על הכל, אין דרך לענות ממש ממש על הכל. וואו, עוד כאלה שלא לא? ענינו. טוב, אז אולי זה רק תחושה שאף פעם לא מספיק. אני באמת לא רואה, אם את רואה משהו שאת רוצה להוסיף, אז... רגע, אני אסתכל. מה ראית שאני לא רואה? אני מסתכלת לראות. אם כבר אנחנו פה. יש לי שני דברים שאני רוצה להתייחס אליהם שקראתי בשאלות ששאלו עוד לפני. אוקיי. אז אחד קשור את השאלה לגבי מה עושים עם גמילה עבור ילדה צעירה כשאנחנו מפונים, אנחנו מחוץ לבית. וזאת שאלה שככה לבדרתי היום, אמרתי, מי זכיתי, אני ברת מזל, אני יושבת בבית שלי, אבל יש המון אנשים עכשיו שהם מחוץ לבית שלהם, והילדים שלהם צריכים להמשיך להתפתח. כרגיל, הם צריכים להיגמל מחיתולים, והם צריכים להסתגל לגן, והם צריכים לעשות חברים, ולפעמים יש להם עוד קשיים שצריך לטפל בהם. וככה, השאלה ליוותה אותי, אני חושבת שמה שרציתי להגיד על השאלה הזאת, זה עם חמלה לעצמכם כהורים, ולילדים על זה שהמצב לא רגיל,
לנסות לעשות את הכי טוב שאפשר כדי לקדם את המהלך ההתפתחותי של הילדים קדימה. לא הייתי יוצרת גמילה. אם צריך גמילה, אז צריך לעשות איזשהו גמילה. אבל היא לא תתנהל כמו שהייתי עושה אותה בבית, והיא לא תהיה סטרילית, והיא אולי תהיה יותר מסובכת, ואנחנו נכיר בזה. אבל אני כבר חושבת קדימה ורואה מצב שבו ילדים, קצת כמו שהיה בקורונה אגב, אנחנו עדיין משלמים מחירים, ילדים שילמו מחיר שהם לא השלימו שלבים התפתחותיים, משימות התפתחותיות, משימות אקדמיות, לימודיות, כי כולם היו בתוך המגפה. יש לנו איזו אחריות כמבוגרים להחזיק עיניים על זה ולהגיד, בסוף זה ייגמר והילדים צריכים להמשיך איכשהו את ההתפתחות שלהם. ואם זה לא מסתדר, אז לבקש עזרה, לשאול מי ומה יכול לעזור כדי שזה בכל זאת ינוע קדימה. והייתה עוד שאלה אחת ששאלו לפני על, על מחלה ועל טראומה סביב מחלה וטיפולים, וזו גם שאלה שליוותה אותי ככה מאז שראיתי אותה. אני חושבת שגם המצב הנוכחי, אבל יש הרבה ילדים שמכורח החיים שלהם נמצאים במצב של טראומה מתמשכת. לא נקודה אחת בזמן שאפשר להגיד שיהיה טראומה ואחריה מטפלים, אלא קורים הרבה דברים מצטברים שהם קשים ולא נעימים, ושהם מכאיבים, ושהם מעבר למה שילדים צריכים לעבור. ואני חושבת במצבים כאלה, שהייתי כהורה, כאימא, מתעקשת מכל וכל על טיפול נפשי. כמו שהייתי מתעקשת על בדיקה רפואית, אם צריך, או על צילום, או על פיזיותרפיה, הייתי מתעקשת על טיפול שילווה את התקופה הקשה בחיים, כי זה באמת יכול לשנות את המהלך של החיים אחר כך. אז גם הרבה אמפתיה להורים שמתמודדים עכשיו עם טראומה מתמשכת מכל סוג, מהמלחמה או בכלל, וגם תקווה שלא יצטרכו להישאר לבד עם זה, לא ההורים ולא הילדים. אני שמחה שהתעקשת על השאלות האלה, כי באמת דברים חשובים. אביגל, אנחנו ניפגש שוב. אנחנו נפגשות אחת לשבועיים כזה לדבר. אני מזכירה שאנחנו נשלח תכף את הלינק לפודקאסט שהקלטנו יחד עם אביגל בנושא טראומה ופוסט-טראומה בתקופה הזאת. אז אני ממש ממליצה להקשיב לו. אני בטוחה שגם מי שנשאר עם שאלה פה, שאלה שם, המון מהשאלות אנחנו עונות עליהן בשידור שהקלטנו בפודקאסט. בנוסף אני רוצה להגיד שאנחנו כבר נשלח לקבוצה סקר, לינק למלא סקר, זה מאוד חשוב לנו, למשוב, סליחה, מאוד חשוב לנו אם תקדישו דקה או שתיים ככה לענות עליו, זה טוב לנו להמשך הדרך גם. וזהו, ובשבוע הבא, כמו שכבר ציינתי בתחילת השידור, אנחנו ניפגש כאן ביום שלישי בשעה 21:00, עם דוקטור תמי סטיינברג, מנהלת המכון להתפתחות הילד והמכון לנוירולוגיה במרכז שניידר, ונדבר על התפתחות הילד, אבני דרך התפתחותיות, למה לשים לב. סופר מעניין, אני לא יכולה לחכות כבר, יש לי תינוקת בת 4 חודשים, אז בכלל. וזהו. אז אני אסיים את השידור בלאחל שיהיה לנו לילה שקט. תשמרו על עצמכם ועל הילדים, וניפגש בשבוע הבא. שיהיה לילה טוב. תודה, אביגל. לילה טוב, תודה אילה. תודה.